כאן הורים יקרים, היום נעשה משהו קצת שונה וטעים מאוד. כנפיים, מי לא אוהב כנפיים? כנפיים זה בכל על האש שאנחנו עושים ביום העצמאות, במנגלים הפרטיים שלנו בבתים. אז היום נדע איך להכין את זה בצורה הנכונה ביותר, מה חשוב, מה עושים. אז קודם כל חשוב מאוד לקנות ולרכוש כנפיים ללא אנטיביוטיקה. אנטיביוטיקה זה לא בריא לנו כבני אדם, וחשוב מאוד. אני השתמשתי בעוף טוב, כמו שאתם רואים באריזה הירוקה, ללא אנטיביוטיקה, ממליץ בחום. עכשיו, אז יש לנו כנפיים. הכנפיים מחולקים לשלושה חלקים. החלק השלישי, תמיד תקבלו אותו נקי. ואז יש לנו פה את השוקית, ויש לנו את הכנפית. הכנפית זה יותר מתאים לצלייה בגריל, וזה נראה הרבה יותר טוב, זה שני העצמות בעצם. והשוקית, אפשר לעשות איתו מה שאנחנו רוצים. אני ממליץ לכם לחתוך באמצע, לנקות, יש לנו פה אחלה כנף לרש. ועכשיו נתחיל לעבוד. זה הצד שאנחנו רוצים, אתם יכולים לראות, הכנפית. חשוב לשים לב שאנחנו חותכים בצורה נכונה. פנס אחד מלמעלה ואז מלמטה. מה שאפשר לעשות, בואו אני אתן לכם טיפ, ממש לפתוח אותו, לצאת פנס באמצע, וככה למצות את כל השוקית ברמה הכי גבוהה שיש. כמו סטייק פרגית. בבקשה. יש לנו פה מהשוק, הכנו סטייק פרגית. וקדימה לשלב הבא, מה שאנחנו לוקחים זה חרדל ופנקו. ועכשיו מה שאנחנו עושים, לוקחים את הפנקו מכל הכיוונים. זה מה שאנחנו רוצים שיהיה. וזו התוצאה, עכשיו נשפד את זה. ויאללה, למנגל. אז מה שאני עושה, אני מוריד את הרשת ושם אותו בצורה הזו. וכדי שזה יעשה הטריק הכי טוב, פנס באמצע, אפילו מספר פנסים. ועכשיו לכנפיים הטורקיות שלנו, פפריקה מתוקה, אורגנו, ועכשיו צ'ילי או שטה, מה שאתם אוהבים, אני רוצה לעשות פה את זה חריף, טעים, וכמובן שמן. ומה שאשלים לנו את כל האווירה הטורקית, זה לימון סחוט טרי. אפשר להוסיף גם שום מי שאוהב, כל אחד והטעמים שלו, פשוט זה טעם מאוד מאוד טוב, מאוד מאוד כיפי. מבחינתי לא צריך להוסיף שום כי זה יהיה יותר מדי חריף. אחרי שזה מוכן, נשים בצד. שוב, נחזור על אותו דבר. כנפיים ללא אנטיביוטיקה זה הרבה יותר טעים, תנסו אותי. עכשיו ניקח את הכל, נכניס כאן למרינדה שלנו ונערבב את הכל כמו שצריך שיספוג את הטעמים. ועכשיו נשים את הכנפיים ישירות, החום מתרכז פה ופה וככה ייתן לנו סגירה נכונה. טיפ מאוד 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 חשוב, כמו שאתם מכירים אותי, לתת פנס לאורך
הכנפיים. גם בצד השני,